שלום לכם, חברי המועדון, מה שלומכם? אני רוצה לדבר איתכם על הכנס הזה שאנחנו מדברים עליו. ביקשתם כנס, רציתם כנס לבעלי עסקים. הייתה התלהבות מאוד גדולה במועדון, וכולם רצו והתלהבו ואמרו וואלה, וזה מביא מלא לידים, וזה נכון, והכל נכון, זה באמת מביא מלא לידים, וזה הדרך הכי זולה והכי מהירה להכניס כמות גדולה של לידים בבת אחת, ליצור אוטוריטה, ליצור סמכות, ולהביא הרבה מאוד ערך לקהילה שאתם המובילים שלה. עכשיו, העניין הוא כזה, במועדון שלנו יש אנשים עם רשימות מאוד מאוד גדולות ויש אנשים עם רשימות מאוד מאוד קטנות עד בלתי קיימות בכלל. המצב הזה שבו יש כזה פער עצום של לידים הוא מצב מאוד מאוד בעייתי. משום שאנחנו לא יכולים לעשות כנס שבו בן אדם אחד מביא את כל הלידים וכל האחרים פשוט לוקחים את הלידים שהוא מביא והוא לא מקבל כלום. אוקיי? זה לא עובד, אף אחד לא רוצה להיות במצב הזה, אף אחד לא ישתף עם זה פעולה, וזה בסדר. אני גם לא הייתי משתפת עם זה פעולה, וזה נכון. אנשים, במיוחד אנשים עם רשימות גדולות, אני שמה לב בכנסים שאני מארגנת, הם מתחילים להיות יותר זהירים בפעילויות שהם לוקחים איתם חלק, כי הם מרגישים איזושהי אחריות, הם לא רוצים לשגע את הקהילה שלהם, והם גם לא רוצים לשגע את עצמם, וזה בסדר, זה בסדר, זה צודק, וככה בדיוק צריך להתנהל, אוקיי? עכשיו, מה אנחנו חושבים לעשות בכל זאת? כי כולם, כל מי שכן התלהב וכן רצה, ולמרות שפתאום מתחילים איזשהם טפטופים של רגע, בעצם אני לא יכול, וזה אולי התאריך לא מתאים וכל מיני כאלה, הכל בסדר. מה שאנחנו כן רוצים לעשות זה כזה דבר. אנחנו כן רוצים לתת במה לכולם, אנחנו כן רוצים שכולם יקבלו חשיפה ולידים ואת האוטוריטה וכולם יקבלו את הכל. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נביא מרצים מבחוץ. זאת אומרת, אנחנו לא נסתמך רק על הלידים שיכנסו דרך המועדון, אלא גם על מרצים מבחוץ. אז זה דבר אחד, זה פשוט ייתן עוד בשר לכמות של הלידים שתיכנס, אוקיי? כי אם כבר משקיעים כזה מאמץ, ותאמינו לי שלארגן כנס, זה מאמץ. זה כרוך בהרבה שעות עבודה, זה כרוך בהרבה מאוד אנרגיה, זה לא סתם ככה, אני אומרת, טוב, יאללה, ביי, לעשות כנס וזה פועל. זה עבודה, אוקיי? ומי שלא מבין את זה, זה קצת, לא יודעת, זה כרוך בעבודה. ולכן אם כבר משקיעים את המאמץ ועושים את המהלך הזה, צריך למקסם אותו, להשיג ממנו כמה שיותר. אז אין טעם לשים 8 מרצים או 9 מרצים או 10 מרצים, להביא כולם מרצים שיכניסו מספר בודד של לידים. אז מה כן חשבנו לעשות? מה שחשבנו לעשות, וכאן אני פשוט אפתח מהמועדון, התחיל לשתף איתי פעולה בעניין הזה של להרים את הכנס, או כנסים בכלל, וישבנו וחשבנו ועשינו איזשהו באמת חשיבה מאוד מעמיקה של איך אנחנו עושים ווין ווין לכולם, שכולם ירוויחו. ובסופו של דבר, נכון, כמו שנתנאל כתב, כולנו באותו מחנה, כולנו באותו צד, אנחנו כולנו רוצים לפרגן אחד לשני ולעזור אחד לשני גם כן. אז אנחנו נביא, בנוסף למרצים מכאן, אנחנו נביא גם, שנייה אני אחליף את היד, אנחנו נביא גם מרצים מבחוץ, כדי פשוט להכניס עוד בשר. עוד בשר שיהיו עוד לידים, כן? שלא יהיו, שיהיו כמה מאות ואולי אפילו כמה אלפים. לכו תדעו, אי אפשר לדעת, תלוי כמה מרצים ייכנסו בסופו של דבר. המטרה היא לעשות את זה בשידור חי. למה שידור חי? בשידור חי יש וייב אחר. יש פשוט אנרגיה מטורפת בשידור חי. זה משהו אחר לגמרי. מאשר, אני יודעת, אני מכירה כנסים אחרים שבהם לוקחים 30 מרצים וכל אחד מקבל את התמונה שלו באיזשהו עמוד ומקליקים על התמונה שלו ושומעים את ההרצאה שהוא נותן. זה משהו אחר. לא, אין כאן לא טוב, לא טוב, כן טוב, לא טוב, זה פשוט פורמט אחר. אני כן מאוד מאוד אוהבת את השידור החי, זה מה שעשיתי עד היום, שידור חי פועל אחרת, יש לזה וייב מטורף, זה גם יש, זה נכנס ללוז, אוקיי? כשעושים שידור חי, יש את זה בלוז, השידור הוא היום. אחרי זה גם יש הקלטה, אוקיי, אבל לפחות יש איזשהו משהו שאפשר לשים ביומן. בעוד שאם אני שמה איזשהו הקלטות, אוקיי, אז נרשמתי והסיכוי שאני אראה את זה, לא יודעת, הוא
מאוד מאוד נמוך, כי כולם עסוקים בסופו של דבר. עכשיו, מה הקטע בשידור החי? מה שאני רוצה לעשות זה להעלות מרצים אחד אחרי השני, זאת אומרת, המרצים עם הרשימות הגדולות באמת יעלו אחד אחרי השני, כמו שאני עושה בכל הכנסים. אבל, ושימו לב כאן לטוויסט בעלילה, מה שנקרא, כן? לשינוי. מה שאני רוצה לעשות, בין לבין, בין ההרצאות, שוב, תלוי כמה מרצים יהיו לנו, ותלוי כמה מרצים בכלל עם רשימות גדולות, וכמה מרצים אחרים עם רשימות פחות גדולות. בין לבין, בין הרצאה אחת של רשימה גדולה להרצאה אחרת של רשימה גדולה, אנחנו נכניס לשיחה קצרה וממוקדת אנשים שיש להם רשימות קטנות. אוקיי? אנחנו נכניס את האנשים האלה, ולמעשה אנחנו נציג את זה בתור איזשהו בונוס שאנשים שנרשמים לכנס מקבלים. זאת אומרת, אתם מקבלו לא רק את ההרצאות הרגילות והטריוויאליות והאלה שכולם כבר תחנו ותוכנים ונמאס להם לשמוע, אלא אנחנו נוסיף עוד איזשהו משהו חדשני, אוקיי? תראו, מי שנרשם לכנס לא רק יקבל את ההרצאות, הוא יקבל גם למשל את האפשרות ללמוד שפות אם הוא רוצה להרחיב את העסקים שלו לעסקים בינלאומיים כמו יהודית. אז ההרצאות האלה תהיינה, זה לא תהיה בדיוק הרצאה, זה תהיה יותר שיחה ביני לבינם, כן? שיחה של 5 עד 10 דקות מקסימום, שבשיחה הזאת הבן אדם יוכל להציג את עצמו, להציג את המוצר, את מה שהוא יודע לעשות, ולהעניק מתנה. עכשיו, החלוקה של הלידים, שימו לב, זה גם כן חשוב העניין הזה. החלוקה של הלידים במקרה הזה, שוב, אני לא יכולה לבוא למרצה, בטח ובטח שאם זה מרצה שהוא לא שייך למועדון, ושוב, אני כבר הדגשתי והסברתי למה אין לנו ברירה אלא להכניס מרצים מחוץ למועדון, כן? כי אחרת פשוט לא יהיה לנו, לא יהיה טעם להרים את הכנס הזה. אני לא יכולה לבוא למרצה מבחוץ ולהגיד לו, תקשיב, יש פה אנשים נורא נורא נחמדים, בוא תיתן לנו את הלידים והם יקבלו את כל הלידים שלך, ואתה מהם לא תקבל יותר מדי. אנחנו רוצים להציג את זה בצורה הזאת, שבה הוא בא לתת ערך מוסף לקהילה שלו, אוקיי? ערך מוסף לקהילה שלו בצורה של סגנון, בצורה של שירות בהנחה כלשהי. אנחנו עושים, יפתח ואני מחפשים כל מיני דרכים לפנות לכל מיני נותני שירותים שבהם יקבלו עוד איזשהו בונוס שיהיה שווה להם להיות כאילו משהו שהוא ערך מוסף לכנס רגיל שבו רק מקבלים את ההרצאות. עכשיו נחזור רגע להרצאות הקצרות האלה, כן? לסלוטים הקצרים האלה בין ההרצאות, כן? קודם כל זה שובר את העניין הזה של ההרצאות שרואים מצגת ורואים עוד מרצה ועוד מצגת ועוד מצגת ועוד מצגת. אז יש איזושהי שבירת שגרה כזאת באמצע בין לבין, שזה נחמד וזה יהיה משהו שהוא קצת יותר קליל וקל לעיכול וכו' וכו'. אותם מרצים, איזה לידים הם יקבלו? הם יקבלו את מי שירשם למתנות שלהם. תחשבו על זה רגע, תחשבו מה אתם מקבלים פה, אתם מקבלים לידים הכי רותחים בעולם. אתם מקבלים את מי שרוצה אתכם, שמע אתכם, רצה את המתנה שלכם. אוקיי? זה מה שאתם תקבלו. ואז יש לי גם את הביטחון ואת הפנים לבוא למישהו עם רשימה גדולה ולהגיד לו, אוקיי, תקשיב, אתה תביא כמה שתביא, כמה מאות לידים שתביא, אבל הם לא הולכים לאיבוד, כי הם לא, זה לא שאתה נותן אותם מתנה למישהו, אלא מי מהרשימה שלך שמצטרף ונרשם אליהם, למעשה אתה נותן לו עוד ערך, כן? אתה נותן לו איזשהו צ'ופר, אתה נותן לו איזשהו בונוס, אתה נותן לו איזשהו שירות שאולי הוא לא היה מקבל בדרך אחרת. אז אני מקווה שאני מצליחה להעביר את הרעיון בסרטון הזה, את החשיבות של הרעיון, את הסיבה מדוע זה צריך להיות ככה ולא אחרת. תבינו, העניין הזה הוא קריטי, הוא קריטי, וזה שוב, זה לא כנס ראשון שאני מרימה, זה כבר כנס רביעי שאני עושה, אז כבר היו לי המון שיחות עם הרבה מאוד מרצים, כי מן הסתם התקשורת שלי לא הייתה רק עם המרצים שבסופו של דבר השתתפו בכנסים שלי, אלא גם עם הרבה מרצים שלא השתתפו מסיבות כאלה ואחרות, בדרך כלל זה היה עניין של תזמון, אבל אני שומעת מהם ואני יודעת מה חשוב להם, אוקיי?
ובדרך הזאת, כשאנחנו מציגים את זה בתור ערך מוסף, ואנחנו עושים את זה גם טיפה יותר, טיפה שונה מהרגיל, זה לא שידור חי ישיר שהוא ככה מהתחלה ועד הסוף משמים, לא משמים, אבל ארוך בלי טעם. אני קצת, מה זה ארוך בלי טעם? בוודאי שיש טעם, אחרת לא הייתי עושה את זה. אבל פשוט ארוך, אז לעשות את השבירות האלה, לעשות את הטעימות האלה, ולתת להם איזשהו משהו שהוא בנוסף. בצורה הזאת כולם מרוויחים, כולם מרוויחים. גם אלה שיש להם את הרשימות הגדולות, זה לא ציינתי. מי שיש לו את הרשימה הגדולה, יקבל את כל הלידים שנרשמים לכנס. כל מי שנרשם לכנס, אותו אחד יקבל לרשימה שלו. ובעלי הרשימות הקטנות, חברים, לאט לאט, ככה בונים את הדרך. לא קופצים ישר לפסגה. עושים את זה בצעדים קטנים. אז תשתתפו פעם אחת בכנס כזה, ועוד פעם בכנס אחר, ועוד פעם בכנס אחר, ולאט לאט תבנו את זה. או שתיתנו מתנה הכי שווה שבעולם, כל כך שווה, סופר שווה, שכולם ירצו להירשם אליה, ואז הכל שלכם. הכל שלכם, וזה מתקבל גם כערך כלפי אותו מרצה שהביא את הליד. זה הרעיון בגדול, ואם יש עוד איזשהם שאלות, אז אני פה ואפתח פה, וכמו שאמרתי, מחר אני אוציא איזשהו מסמך כנס, מסמך עם כל, עם כל מה שצריך, כל מה שצריך להכין, עם כל התאריכים המדויקים, מתי צריך לעשות מה. ורבותיי, זהו, זה המאני טיים. אתם רציתם כנס? זה הזמן להגיד, להתחייב שאתם בפנים. זה הכל. להתראות ושיהיה בהצלחה לכולנו.